ישראל, אנחנו כן. דיברנו קודם על פרשת הטייס והמודיע. כן. איזה עוד פרשות אתה יכול לספר? תראה, אני התעסקתי בתחום שזה קוראים לזה מדובבים במשטרת ישראל. התחום של המדובבים. כן. שאולי אתה מכיר אותו בשם אחר, החבובות? לא, אני מכיר מדובבים, בעיתון יש הרבה פעמים שבא מדובב. משטרת ישראל, אתה יודע, משטרת ישראל תמיד הסתסקה עם מדובבים, כל אחד היה מפעיל, כל אחד היה, אבל לא הייתה תורה כתובה בכלל על מדובבים. כן. לא, אף אחד לא סידר את זה, לא היה תקן כזה שקוראים לו מפעיל מדובבים. והמצב היה ממש, מבחינה הזאת, הוא היה קטסטרופה כאילו. ואז בזמנו היה לנו במחוז הדרומי פשיעה די גואה, ואני הייתי אז ראש ענף המודיעין, ואז קרא לי מפקד המחוז, נדמה לי, כן, דני ברינקר, והוא אמר לי, אריאלי, המצב לא טוב, תראה, יש לנו הרבה פשיעה שאנחנו לא מצליחים לפענח, לא לפצח, אפילו שאנחנו תופסים חשודים, משחררים אותם, ובזה זה נגמר. צריכים לעשות משהו, צריכים לפעול בצורה מיוחדת. אמרתי לו, אין בעיה, תסדר לי הכשרה בשירות, ואני אתחיל להזיז את זה, אני אעשה בנוסף על תפקיד, אני ארים לך את הפרויקט. איזה אומר, פרויקט? צריך... פרויקט של מדובבים. כן, פרויקט של מדובבים. אני ארים לך את זה מההתחלה, מרמה של מפעילים, עד רמה של מדובבים. זאת אומרת, מהחתך של כל האוכלוסייה שעומדת לרשותנו, מי הבריינים שעובדים בבית סוהר, מי מקורות שכבר אין צורך להפעיל אותם כמקורות, אפשר להפעיל אותם כמדובבים, מי אפילו כחולים שאפשר להפעיל אותם כמדובבים, כחולים, כשאני אומר כחולים זה שוטרים, כן? כן. ואני אכתוב את התורה, ואני אכתוב את תרגילים, להפעלת המדובבים, ואני בשלב הראשון אני אעשה את הגיוס, אני אכשיר, ניקח את מרחב נגב לצורך העניין, שאז היה מי שהיה מפקד המרחב, זה היה דודי כהן, וניגשתי אליו, הוא אומר, היה לי בשמחה, אני מקצה לך רכב, ונותן לך שתי תקנים. אתה מכשיר אותם, אבל הם שייכים למרחב, אליי הם שייכים, או אליך. אמרתי לו, בסדר, אין בעיה. כמובן עברתי את ההכשרה, דני ברינקר נדמה לי סידר לי את זה, כן, דני ברינקר. קודם כל היה צריך, קודם כל צריך להכשיר אותך, אתה גם כן לא הכרת את הנושא. אני הכרתי את הנושא. לא הכרתי אותו ברמה, בוא נגיד, התורתית, שהיה לי תורת הפעלה, אבל הנושא דומה מאוד לקטע של הפעלת מקור, והפעלת סוכן, ותשלומים והכל. אז הכרתי אותו, כי אני יודע להפעיל מקורות, ואני יודע להפעיל סוכנים, ואני יודע איך לשלם להם, אני יודע איך להיות, ליצור מניעים, אני יודע את כל התחום הזה, אני סוחה בו בצורה נאותה, ואין לי שום בעיה עם הקטע של הפעלת מדובבים. כן. עברתי את ההכשרה, ראיתי איך עובדים, כמובן זה ממש שונה עם משטרת ישראל, כי בגופים האחרים, בגופי האכיפה האחרים, אתה מפעיל 13 איש על בן אדם אחד. ואתה בונה סיפורי כיסוי שאי אפשר בכלל לפצח אותם. זאת אומרת, להכשיל אותו, את המקרה. ובמשטרה אולי מקסימום אתה יכול לעשות 3-1, מקסימום. והסיפור כיסוי לא יכול להחזיק הרבה זמן. ואז התחלתי לכתוב את תורת ההפעלה, קיבלתי את שתי הקטנים, שתי המפעילים, לימדתי אותם איך לעבוד, והתחלנו לעסוק בשלב האיתור. תראה, אתה נמצא קצת בצד, תלך יותר לאמצע. התחלנו לעבוד בשלב האיתור. כן. משמעות האיתור זה לאתר אנשים שמתאימים לנו, ולתת להם משימות מבחן, כאילו, כן. משמעות שמדובב שקרן, אין מה להמשיך איתו את הסיפור.
ברגע שהוא נפל במשימת מבחן, הביתה, לא להסיק אותו בכלל. והתחלתי לבנות, כמובן בשלב של האיתור, שזה גם שלב הגיוס, התחלתי לבנות את העלילות, מה שנקרא. כי מפעיל מדובבים זה כמו במאי, וגם מפיק. יש לך שחקנים, יש לך אמצעים, ואתה מפעיל על פשעים, כמובן המדובב לא יודע בכלל מה הוא הולך לעבוד, כאילו, הוא לא מוסרים לו פרטים מוכמנים, כאילו, מהתיק, שלצערי בהרבה מקרים עשו את זה, וזה קשר רציני מאוד. והמדובב לא יודע שהוא השחקן, הוא לא מובן לו שהוא השחקן הראשי בהצגה. אבל מי שיודע את כל המקרה זה רק המפעיל המדובבים, הקצין שזה אני, והמשחק. וכמובן יש שם הסרטה, הקלטה, ואנחנו שולטים בכל מה שכרוך בתא, אם זה המדובב ואם זה המדובב. כל מה שיש בתא, כל מה שמכניסים לתא, זה בידינו. אנחנו מאשרים או לא מאשרים, גם יש לנו שחקנים, נגיד סוערים, שמופעלים על ידינו, לא סוערים של שב"ס, אלא סוערים שלנו, שבזמנו המעצר היה ברשותנו, שפועלים איתנו, והם לא מודעים על מה הם פועלים ואיך הם פועלים, אנחנו נותנים להם אישור לעשות כל מיני דברים, שיש על זה פיקוח, ולדוגמה, להוציא אשגר מבית המעצר. אתה יודע מה זה אשגר? לא, מה זה? אשגר זה פתק, מוסווה תמים כזה, שהוא מבקש, נותנים לו הוראות בתוך הפתק הזה, מה לעשות ואיך לעשות. כן. הוא מעביר את זה לבני המשפחה. אנחנו דואגים להכניס לו נעלי ספורט, אנחנו דואגים להכניס לו טרנינג, אנחנו דואגים לתת לו קנטינה מכובדת, וכל מיני כאלה דברים למדובב, מה שנקרא. המדובב הוא... מה? את כל התנאים האלה אתם נותנים למדובב או למדובב? למדובב, שיעביר למדובב. זאת אומרת, המדובב שולט במדובב. גם מבחינה רגשית, גם מבחינה כלכלית, הוא ממש שולט בו. זאת אומרת, הוא עוזר לו, הוא נותן לו תנאים. כן, נותן לו סיגריות, נותן לו שוקולדים, ממתקים. ובצורה כזאת הוא מתחבר איתו. לא רק שהוא מתחבר, הוא גם נמצא במצב תלותי. אצל אנחנו עד כדי כך שלמשל אסור להכניס שמיכות פוך למשל, ובחורף מאוד קר בתאי המעצר, אז אנחנו מאפשרים לו להכניס שמיכת פוך למדובב. עכשיו זה דבר ממש ממש שהוא נהפך תלותי, שכל דבר שהוא מבקש יש תמורה לזה, כאילו אתה לא יכול לבקש דברים וגם לא לתת דברים. אז בשלב מסוים גם יש שיחות ואיזה. עכשיו, יש כללים ברורים בהפעלת מדובבי, שאסור לך להזדהות כעיתונאי, אסור לך להזדהות כעורך דין, לא כרב ולא כרופא, ועוד איזה, עוד שתי, ולא כקומר, כן. זה כללים ברורים שחד משמעית אסור לעשות אותם. לאחרונה היו מקרים ש... הפעילו אנשי משטרה כמדובבים במקרה של ההצתות של הכנסיות, אם אתה מכיר אותם. בנו ממש כמו בית מעצר, והשוטר שהיה המדובב התנהג שם בצורה אגרסיבית שנדמה לי השופטת בבית המשפט המחוזי פסלה אותו. עשה את כל ההודעות שהתקבלו דרך המדובב, מהמדובב. יש עוד מקרה שאני אספר לך אותו, היה הרצח של, לא, הזיכוי המוחלט של אלטיוב בשדרות, שהשימו אותו ברצח, קיבל כאילו מאסר עולם, והשופט, איזה שופט, הוציא אותו זכאי בגלל ההתנהלות, הכושלת של המשטרה שם. מה זה התנהלות כושלת? נתנו למדובב להכניס סמים, כן?
שהוא נתן למדובב להשתמש בסמים. וכל מיני דברים. עכשיו, כשאני אומר לך את הדברים האלה, אתה צריך להבין שכל אותו זמן יש קצין שמפקח על הסיפור, יש צופה שרואה בטלוויזיה במעגל סגור את כל ההתנהלות שם, ותראה, פתאום אתה רואה שבהשגחת המשטרה משתמשים בסמים, באירואין. ודבר כזה לא יעשה, כאילו. שאלו אותי מה אתה חושב על זה בסדרת טלוויזיה שהייתה, עשתה אותו טלי גינת, נדמה לי, תחקירנית, עכשיו היא כתבת בערוץ, בזמן אמת. אז ערוץ 11. 11, כן, ואז אני אמרתי את דעתי, אמרתי שכזה דבר צריך להעמיד לדין את הקצין האחראי, את התצפיתן, ואת המפעיל מדובבים, לפתוח תיקים למדובב ולמדובב, ולהפסיק את הסיפור, להפסיק את ההפעלה הזאת, הפעלה פסולה. זה הגיע לבית המשפט המחוזי, או העליון, אני לא זוכר, ואז שטרסנוב, נדמה לי, הוציא אותו זכאי, זיכוי מוחלט. אז אתה בכל אופן פיתחת את נושא המדובבים בצורה כזאת שהם יעבדו יותר באופן יעיל, כן? כן, אני, זאת אומרת, זה היה במשטרת ישראל, אבל לא בצורה יעילה כזאת. עכשיו, תראה, מדובב מקבל משכורת יומית של בערך 500 או 500 שקל, מקבל כל מיני הטבות מהמשטרה, מאיתנו, שאנחנו מפעילים אותו. כן. שהוא מסיים את המשימה, הוא מקבל את הכסף שלו, כאילו אם הוא הביא גילוי או לא הביא גילוי, אני לא זוכר מה היה התכנון, כי ברגע שאתה עובד איתו על נושא של כסף ומבטיח לו, אתה גם יוצר איזושהי מוטיבציה לא טובה, כאילו. אבל אני דאגתי שהכל יהיה מנוהל בצורה הכי פתוחה, שקופה, ולא יהיו בלופים ולא יהיו כל מיני תרגילים שממש לא יעים ולא יפים. ויש עכשיו, שתבין, כל מקרה לגופו של עניין זה הצגה, כאילו אתה מעלה על הסט הצגה מההתחלה עד הסוף, ואתה צמוד אליה, ויכול להיות שיש שם מדובב ראשון שישחק ככה, ומדובב שני שישחק ככה, ושתי מדובבים שישבו בתא, הם יודעים אחד על השני, אבל יש להם הוראה לא לדבר עם הנחקר, בשום פנים ואופן לא, ורק אחר כך נוצרת הכימיה על ידי, נגיד, פעם סידרנו בריחה משותפת מהמעצר, על מדובב שבשום פנים ואופן, על מקרה שוט שבשום פנים ואופן הוא לא דיבר עם אף אחד. אבל כשיצרנו איזו סיטואציה של הבריחה, אז הוא הצטרף למדובבים, שילם להם כסף בחוץ, דרך המשפחה, והם ברחו מהמעצר, וסידרנו שהם יגיעו עם רכב מושכר, מה שנקרא לאיזה בית מלון, ושם בנינו אולפן הקלטות. אתה יודע מה זה בערך, לא? כן. זאת אומרת שכל הסוויטה מרושתת במצלמות. ושם הבחור נפתח, כאילו הבאנו שתייה, והבאנו כל מה שצריך שהוא ייפתח. לא סמים כמובן, אבל הכל היה תחת הקלטה. ובסוף הוא הודה, על ידי זה שדיברנו איתו, שאם הוא לא יודע, למעשה הוא יצא פרייר שהוא נפל אצלנו אצל מדובבים, ויותר טוב שהוא יודע, ואז זה נקרא מה שנקרא הלבנת החומר. אנחנו לא נביא את המדובבים שיעידו בכיסוי או במסכות או אני לא יודע מה, זה התקבל בבית משפט, והוא קיבל את השנים שלו, כמה שהוא צריך לקבל, נדמה לי זה השבע שנים. משהו. תגיד לי, יש לי אבל שאלה אחרת אליך. כן. כל הנושא הזה של הבדואים בנגב ומה שקורה היום בנגב, שזה אלימות ובדואים ומשתלטים על שטחים, מה אתה יכול... איך אתה יכול להסביר את כל העניין? ומה אפשר לעשות בזה? תשמע, על הבדואים אף פעם, כך אני אומר את זה די באחריות, לא היה פיקוח כמו שצריך. זאת אומרת, כל הנושא של צווי הריסה, אף פעם לא התייחסו בזה לדעתי ברצינות כל כך. תמיד היו מחליקים את זה, היו המון שטחים להריסה, אף פעם לא פעלו כמו שצריך. הבדואים סובלים מחוסר תעסוקה
לנוער ולגברים, חוסר תעסוקה מוחלט, מה שנקרא. ואז נער כזה, מה אתה רוצה שהוא יעשה? אז הוא הולך לקטע של הפשיעה, כאילו, הוא, תשמע, יש מקומות שאתה לא תאמין שבן אדם מחזיק ילד בן 18, מחזיק רכב ששווה איזה 700-800 אלף שקל, איזה BMW או פרארי, מאיפה זה? מאיפה זה? עכשיו יש להם קשרים מעבר לגבול, הם כבר התחילו לפתח חממות של מריחואנה וצמחים, ולא עושים חשבון אף אחד, החיים ממש קלים בשבילהם, נוחים בשבילהם, הם משתמשים בנשק, והם מכירים את כל החוקים שלהם. אני אתן לך סתם דוגמה, עצו פעם רכב טרקטורון של, שעוסק בהברחות, אמרו לו, אנחנו מורידים לך את הרכב, אנחנו לוקחים אותו למוסך. לקחו אותו למוסך, התקינו עליו מכשירים וג'י-פי-אסים והכל, אמרו לו, טוב, בוא קח את זה, הוא לקח את זה, אמר, תיסו אחר, תראו מה אני עושה איתו. הביא את זה לשטחים, שפך עליו בנזין, הציט אותו וזרק אותו. כי הוא ידע שהתקינו לו מכשירים, מה הוא מטומטם, הוא פרייר. והם מתוחכמים מפעם לפעם, והם משתפים פעולה עם העבריינים שלנו במגזר היהודי, וברמלה יש להם נציגויות, ובחריש שם יש איזו משפחה מרמלה, מג'ואריש נדמה לי. זה, הבדואים כאילו, אם לא השקעת בהם בחינור, ולא השקעת בהם בתחום של הנוער, ובהשכלה ובזה, אז תראה את כל הנערים, מה הם עושים, לצבא הם לא הולכים, חלק כן, יש כאלה שהולכים, עושים שירות לאומי וגם הולכים לצבא. אז מה אפשר לעשות בשביל ככה להפסיק את האלימות בדרום? צריך לעשות פיקוח יותר חזק, לעשות הפעלה של מודיעין יותר מתוחכמת, ממש יותר מתוחכמת. תשמע, הם עוסקים בסדח, והם עוסקים... מה זה סדח? דמי חסות. כן. לדוגמה, אני אתן לך, בתקופה של איציק אהרונוביץ', שהיה ממש דרום, הוא הטיל עלינו למגר את התופעה של הסחיטה באיומים אצל הקבלנים. אז אחת המשימות שלנו הייתה איך אנחנו יוצרים דימוי של נסחטים. אז לקחנו מחולה, שמנו שלט של קבלן, והתחילו לסחוט אותנו, את האנשים שאנחנו הצבנו שם, הצבנו שוטרים ממקום אחר. והכנופיה הזאת נפלה. עכשיו, הם עוסקים בסדח, בכל אזורי התעשייה שצמודים אליהם, או, אני יודע, בונים כביש, ויש שם חניון לילה של טרקטורים ובנזין וסולר, אם הקבלן לא שם שומר בדואי מהשבט שליד, בלילה מציטים לו את כל הטרקטורים. אז יש איזו הסכמה כזאת, שאיך אומרים, הקבלנים לא רוצים שהעסק יישרף להם, אז הם אומרים, בואו נשלם עוד משכורת לעוד פועל, או שתי פועלים, ישמרו לנו על המקום, ונהיה רגועים, ואף אחד לא יתעסק איתנו. לא יסחטו אותנו ולא כלום, אין כאילו פועלים שלנו. לך לאמצע. ואף אחד לא מגיע, לא נוגע בחניון הזה בכלל. ממש לא. תשמע, הם עוסקים בסחר בסמים, מרמה של אירואין ועד רמה של קוק ועד רמה של מריחואנה. יש משפחות שלמות ששולטות על צירים עד הגבול המצרי. זה הציר שלהם, אם מישהו ייכנס לציר הזה, הם שוחטים אותו. עכשיו, זה כל הנערים ששומרים, הם דואגים להסוות את הפעילות שלהם בזה שהם מוצאים איזו שיירה שהם בכלום והמשטרה רצה אחריה, ואז הם מבצעים את הפעילות, מוסרים מידע מוטעה, ואז כל הסיפור, מה שהם רוצים להתרחש. אז זהו, זה לגבי הבדואים. אם לא תהיה מעורה במסורת שלהם, מי עושה מה ואיך עושה מה, לא תגיע לשום תוצאה איתם. הם יודעים איך אתה עובד עליהם, הם יודעים הכל, הם למדו את הכל. לא חסר להם שום דבר. והמשטרה לא מעורה בזה? זאת אומרת, המשטרה מתפקדת באופן גרוע? תשמע, המשטרה מעורה בזה, אבל לדעתי האישית, לא מספיק,
לא מספיק טוב, בוא נגיד. מעורים, אז בסדר, אז תפסתי סוחר אחד ותפסתי עוד מישהו. אבל תדע לך, למשל, ליצור סוכן במגזר הבדואי, בלתי אפשרי. בלתי אפשרי, למה אחר כך זה נקמת דם, אז במי השתמשו? השתמשו בדרך כלל בדרוזים, בצ'רקסים, או ביהודים שיצרו איזה קשר עם כמה בדואים, אבל ניכנס לעומק, לעומק, אין סיכוי. אם אתה לא, אין סיכוי זה לתפוס בדואי ולעשות את זה איתו. אפשר, אבל אתה יודע שזה כרוך בכך שיסיים את המשימה שלו, הוא צריך לעזוב את הארץ עם המשפחה שלו וצריכים לדאוג לו בחו"ל. ותגיד לי, בכלל כל מצב המשטרה, למשל שהיו מאומות לפני כמה חודשים, כשהיה פעילות בעזה, ואז ערבים התנפלו, כי אפשר להגיד שלטו בלוד, והמשטרה למעשה לא תפקדה, איך אתה מסביר את זה? אני לדעתי, וגם זה פורסם, זה לא, אני לא מחדש שום דבר, המשטרה כנראה נרדמה בשמירה. אבל מה זה נקרא נרדמה בשמירה? המשטרה לא היה לה מידע, היא לא צפתה את גודל הבעיה, נזכרו רק אחרי 24 שעות, 48 שעות שיש שם משהו קריטי, לא היו ערוכים מספיק טוב לדעתי. ואז קרה מה שקרה, למה עכשיו כולם נכנסים ללחץ ואומרים שאם תהיה לנו מלחמה בצפון, או אני לא יודע, מלחמה בדרום, הבדואים ישבו על הצירים הראשיים, מה אנחנו נעשה? הנהגים שלהם נהגו סמיטריילרים, מה אנחנו נעשה? המשטרה לא הייתה, אז היא לא הייתה ערוכה, היום אני מתפלל שהיא נערכת כמו שצריך, כולל המשרד לביטחון פנים, כולל פיקוד העורף, ושלא יהיה לנו איזו תקלה איומה. מה אתה אומר בכלל על המשטרה? הרי יש ביקורות גדולות על המשטרה. אני היום מאוד מאוד מאוכזב מהפיקוד במשטרת ישראל. תשמע, זה אירועים שממש שערותיי סומרים לשמוע מה שקרה בהר מירון, ואיך ההתייחסות הייתה של המפכ"ל, שנתן לאירוע הזה לעבור, כאילו, איך אומר, הוא שחרר את כל ה... את כל הרצועות, ייתנו לכולם להיכנס. תשמע, יש שם 45 הרוגים, שלחינם לדעתי הלכו. ואף אחד, עכשיו יש איזה ועדת חקירה, אני מקווה שהיא תגיע לאיזה מסקנות, שמישהו צריך לקחת את החבילות שלו וללכת הביתה. זה היום ונורא, כי א', לא היית מוכן פעם אחת מבחינה מבצעית אגמית, לקח את זה מפקד במחוז צפון על עצמו, יושבת איזה קצינה שמדבררת את המפכ"ל, והיא לא מבינה שום דבר בחייה, משטרת ישראל אמונה על הסדר הרכוש והנפש, על הסדר הציבורי רכוש והנפש, אז מה היא משחררת את עצמה מהעניין הזה? זה לא תפקיד המשטרה להיות באירועים דתיים, איזה שטויות, מאיפה הבאת את השטויות האלה? באירועי ערד אנחנו לא היינו מעורבים, אבל כשלא היו שם דתיים, אבל באירועים של, אירועים המוניים, משטרת ישראל, האירועים המוניים דתיים, אני אומר לך, משטרת ישראל לא לוקחת אחריות, מה, היא נותנת לעשות מה שרוצים בשטח? אין כזה דבר בעולם, בשביל מה אנחנו קיימים? למה אנחנו צריכים לעמוד על המשמר? שמי שבא לאירוע הזה משתתף, יגיע הביתה אחר כך בשלום, לא ש... יקבלו הודעה ששתי הילדים שלו נהרגו בלחץ ובדחיסות, וכל המקום הזה בכלל מבחינת רישוי עסקים, סדום ועמורה, איפה, מה זה, אין אחריות פה, כאילו מישהו שם איבד את הצפון? חייבת להיות אחריות. איזה סיבה, מה הסיבה שהפיקוד של המשטרה הוא פיקוד גרוע? מה זה, מה הסיבה שמה? שהפיקוד של המשטרה היום הוא פיקוד גרוע, מה הסיבה לכך? לא הבנתי מה אמרת, גרוע? שהפיקוד הוא פיקוד שמתפקד לא טוב. אני דעתי, אני אומר לך, לדעתי המפכ"ל הזה, זה מינוי שהוא לא היה צריך להיות. והמפכ"ל הקודם, קודם כל, ממלא מקום הקודם. איך קראו לו? כהן, מוטי כהן. כן.
כן. מה, מוטי כהן בעשר דרגות יותר טוב מזה הנוכחי. הנוכחי, הוא לא היה בחיים שלו ממז. הוא יודע, יכול להיות שהוא היה גיבור במגב, קפץ עם סכין בין השיניים, חיסל מחבלים, הכל יפה וטוב, אבל להיות מפקד, מפכ"ל, אתה חייב להיות מפקד מחוז, אתה חייב להיות איש מטה לאילה ולאילה. לעבור כמה מחוזות, לעבור כמה, מה הוא היה זה? זה היה מפקד מג"ב, לפני שהיה מפקד מג"ב, הוא היה מפקד נפת שומרון. מה זה נפת שומרון? זה ברמה של פחות אפילו לדעתי מתחנה, על מה יש לו להיות הרי, על המתנחלים וקצת על הפלסטינאים שבאים לשטחנו, ועל אריאל ועל עוד כמה יישובים. אבל הוא לא היה ממז. הוא לא היה קצין אגם ברמות של, תקח את, איך קוראים לו, אמנון אלקלעי. שמעת עליו, הוא היה ראש חטיבת המבצעים. כן. הוא ראה שהוא לא יכול לעבוד עם הבחור הזה, ממש פעם. זה כאילו, לא מסתדר לו שום דבר. פריינטה למשל, קח את פריינטה שלא רצה להיות מפכ"ל. הוא היה מפקד מחוז דרום, היה מפקד מחוז ירושלים, עשה שתי מחוזות. היה מפקד ימר, היה, הוא היה הדובר, לא, הוא לא היה הדובר, הוא היה קצין, אני לא יודע, ראש המטה של אהרונוביץ' או משהו כזה. תשמע, אם אתה משווה אותו את זה לזה, זה שמיים וארץ, כאילו. המשטרה לא נמצאת במצב טוב בכלל, שתדע לך. אין, לדעתי אין חוט שדרה, מה שנקרא. תראה שוטרים, לא מקבלים גיבוי כמו שצריך, כל דבר מחש, כל דבר, אף על פי שאני לא מתלהב מהעניין הזה שאומרים כל דבר, כולם מבועלים מחש, מחש, זה שטויות, שוטר שיודע לעבוד ומגבל גיבוי מהמפקד שלו, לא צריך לפחד ולא לרעוד בכלל, הוא עושה את העבודה כמו שצריך. שוטר זה מקצוע, מקצוע, וכל אחד חושב ששוטר, אתה מביא מישהו ממגב, אתה הופך אותו לשוטר. גם אגבניק הוא שוטר, אבל שוטר כחול זה מקצוע, לא יעזור שום דבר בעולם. ולא כל הזמן אנחנו מתמודדים עם קילובטים וטונים, טונות של סמים, יש לנו מושג שאנחנו בכלל שכחנו אותו, והוא פשיעת רחוב. איפה אנחנו מתמודדים בכלל עם פשיעת רחוב? אני לא רואה בכלל. כאילו, מישהו כנראה איבד את המצפן. האזרחים שסובלים צריכים לקבל מענה על כל הבעיות שיש להם. בסדר, יש שוטרים שלאו, שתפקידם להתעסק בפרשיות גדולות, ימר עם פרשיות גדולות. אבל אני לא אשכח מה אמר רפי פלד, שהיה המפכ"ל, והוא היה מפקד מחוז דרומי שלי. הוא אמר באיזה כנס של בלשים, חבר'ה, אתם בלשים ברמה של פשיעת רחוב. יש אנשים שתפקידם לטפל בפרשיות ענקיות יותר, אין לכם את הכלים, אין לכם את הזמן, אתם צריכים לתת מענה לעיר שלכם, וזה הוא צודק. אני לא רואה שיש היום מענה למה שמתרחש. אתה בעצמך אתה רואה איזה ברדק יש על הכבישים בדרום, איזה ברדק יש בצפון. הם שולטים על הדרכים, אין מה לעשות, כאילו. וזה לא צריך להיות ככה. היום אמנם הקימו יחידות ואופנוענים וכל מיני יסמים, וכל מיני יחידות שמבצעות מרדפים בשטח, ויתפסו ויעלו, אבל כמה זמן אתה יכול להחזיק מעמד עם הדברים האלה? הם חוזרים חזרה לציר אחר, עושים פעם אחת מפילים עמודי חשמל, ופעם שנייה... מעיפים את... לא, יש לנו כבר פתאום תקלה, אז בוא נסיים פה. אוקיי. אז תודה רבה לך. אין בעד מה. לילה טוב. לילה טוב.